עלו לי חניכים, כולם פה כוכבים, את המסלול הזה רצים, בעזרה זה ידוע, גם כשחר שולטים. התעשייה ניקפת, הם המרכזים התותחים, את המסע הזה נקרא באלף מעלות, בחיפים זה חלום להיות. סיסו שלא יהיה פינוי בסוף היום. מסע סוכות, אשפה והנה זה בא, מרימים את הרוח בכל התנועה. הרמנו קורס על הפנתיאון, קיבלנו את הג'ננה, אין היום לישון. תשימו נעליים וגם 4 ליטר מים, כובע מצחייה ואפשר לקשור חולצה, לא כל יום חסוכות, איך אפשר שלא להיות 10, 9, 8, 7, שברנו שיא בהרשמות. איזה קטלני, לאף הולך להיות, לשתות או לא לחיות, חיפושית וביטייה, נתנו לנו כבוד. מסע סוכות, אשפה והנה זה בא, מרימים את הרוח בכל התנועה. הרמנו פה מסע לפנתיאון, חטפנו את הג'ננה, אין היום לישון. כאן קשר!